שפם שכי גבות. אני אלונה אשכנזי, ולצידי מיכל אסתר צבי, בכל יום שני בתשע בערב ברדיו החיים הטובים. ערב טוב לכם, יקירים ויקירות, מה שלומכם הערב? אז זהו, התכנסנו כאן הערב. שלום אחותי. שלום אחותי, מה שלומך? הכל בסדר, הכל בסדר. האמת שזאת פעם ראשונה שאני עושה תוכנית באופן ספונטני, לא רשמתי כמעט כלום, לא, את יודעת, הכל כזה על השולחן. נכון. אני תדעי שאני קצת בשוק. ממה? אני כאילו, אני ממש מתרגשת. אני לא ידעתי שאני כל כך אתרגש. נכון. אני מתרגשת. היית קולית. הייתי קולית. כן. הדחקתי כל היום, ועכשיו אני כאילו, בסדר. זה בא, זה בא. כן, זה בא, זה בא, יהיה בסדר. אוקיי. הכל יהיה בסדר. בוא נסביר קודם למאזינים, מי אנחנו בכלל? כאילו, למה נתנו לנו את הפלטפורמה המדהימה הזאת, ותודה, תודה לרועי. נכון. ככה לקחת את השיחות שלנו מבית הקפה השכונתי שלנו, נכון. ולהביא אותם כאן לרדיו. אוקיי. אז תתחילי את. אני קודם? כן, אני זאת אומרת הכבוד. אז ככה. מיכל אסתר צבי. למה את לוחשת? אני יודעת. זה לי שזה סקסי? אוקיי, כן, כן, זה הכל הסקסי שלי. אולי יצא לי איזה זיון מהתוכנית הזו. אז ככה, אני אימא. אני טבעונית. יש לי גרוש. ויש לי כלבה. ויש לי כלבה. יש לי כלבים. וזהו, זה בערך, את יודעת, בואי, עכשיו ספרי לנו עלייך קצת. אז את יודעת מה, גם אני אתחיל בזה שאני אימא, ואני אימא יחידנית, ואז זה גאוותי, הבאתי ילדה לבד מבנק הזרע. נכון. אני חושבת שזה בנק היחיד בעולם שיש בו 20 אנשים, בניגוד לבנקים אחרים שיש בהם 20 מיליונים. אני מומחית להתנהגות צרכנים. אני לא טבעונית, אני חובבת בקר. אל תגידי לי את זה. אני מצטערת. עם כל הכבוד, גם את חובבת בקר. בקר ממין מסוים. טוב, אז מי נדבר זה אחר כך. אוקיי. ומה עוד? כוסית מדהימה, מוצצת יפיפייה. אוי, אוי, אלוהים, אלוהים אדירים, אלוהים אדירים. טוב, אבא שלי היה חי והיה שומע את המילים האלו, היה פשוט מתפלץ. מה שנקרא, הוא מתהפך בקברו. אנחנו הולכות לדבר הכי חופשי. את שיחת בית הקפה, אנחנו מעבירות לפה. אני מתכוונת לדבר הכי בחופשיות. אז כן, אנחנו קוראות אחת לשנייה בשמות חיבה. את הדבקת אותי בזה. ואנחנו ככה שמרות שהבנות שלנו באמת לא ישמעו ולא... אבל לפעמים זה קורה, שהבנות שלנו רואות... קוראות אס-אמס פתאום, מה שלומך מוצצת, איפה את, וכן. זונה וכולי וכולי. זה מסוכן. כן, אנחנו צריכות להקפיד על זה באמת. נכון. אוקיי, שלא יבואו יצחק אדמן, את יודעת, המועצה לשלום הילד. מה שכן, אנחנו הבטחנו והתחייבנו שהערב אנחנו פותחות את התוכנית הראשונה שלנו. את אמרת שיש לך גרוש... ולא ציינת שכרגע את פנויה. אני פנויה. אוקיי. פנויה. פנויה ורוצה? פנויה ורוצה, ברור. אוקיי, אז אני פנויה ולא בטוחה שאני רוצה. האמת שאני, לדעתי אני לא ממש רוצה. תלוי בהורמונה. תלוי במצב ההורמונה. כן, בדיוק. אבל אני חושבת שהערב יהיה פה שיח של ניגודים. נכון. אוקיי? ושיח של ניגודים בעולם הדייטים, אז בוא נתחיל קצת לפרק אותו. וכשאני אומרת עולם הדייטים, אז בהמלצתך, פתחתי טינדר. אך, הטינדר. לפני שבועיים. אוקיי. ואין ספק שזאת חוויה שדרדרה את מצבי הנפשי. למה? כולם דושים. נדיר למצוא שם ככה צדיק בסדום. זה נדיר. זה בדיוק. אז אם את חברה כל כך טובה... לא, אז אני אגיד לך. למה הוצאת אותי למקום הזה? אז לא, אז אני אומר לך דבר כזה. לקר המראה המזעזע הזה, שבו פשוט בהנף האצבע שלי דבדפתי, ולא הצלחתי לעצור פעם אחת על משהו טוב. אז אני אומר לך ככה, אוקיי. היות ואני... ניסיתי כמה אפליקציות וכמה אתרים, לא משנה, אפליקציות לצורך העניין. ומה שאני מאוד אוהבת בטינדר זה שהם לא יכולים לפנות אלייך, אלא אם כן באמת יש איזה סוג של מאץ'. נניח סתם יש את האוקיי קיופיד. וזה קרה לך, שהיה לך מאץ'? היה לי, בטח. ונפגשת איתו? בוודאי. תזכיר לי. היו מקרים שפח והיו מקרים שיצא, את יודעת, לונה פארק. אהבתי את הדיפרנציאציה. פח ולונה פארק. כן, היו מקרים. את יודעת, יש לי קטע עם דייטים, הרי אני שונא דייטים. אבל בכל זאת לא מוותרת עליהם. אני, שוב, זה לא דייטים. מה זאת אומרת? את יודעת. מה, כאילו, נפתח את זה?
מה זאת אומרת? אין אצלי דייט, כאילו הולכים, יושבים וזה. אם יש אצלי דייט, זה כאילו, זה נדיר. אבל לרוב זה כאילו, טוב, יאללה, אני באה אליך, ואני לא מתכוונת... אוקיי, אז אנחנו עוד נפתח כאן את הסוגיה הזאת. את יודעת מה? מהתוכנית הזו לא יצא לי שום דבר. אני לא חושב... לא, כי תלכת את שרמוטה. כן, כן, זונה מוצצת וזה, כן. לא, כי אני רוצה פה להבין, זה אחד הדברים שאני ומיכל ככה מנהלות עליו כל פעם דיונים, ואני כל פעם מנסה להבין את הראש שלך, כש... אני מצטערת אם אני נשמעת נורא, נורא מבוגרת, בכל זאת אני מבוגרת ממך בתשע שנים, כן, אולי זה הזקנה שקפצה עליי, אבל סקס בפגישה הראשונה. עכשיו, לך יש תזה שאומרת... מאסט. מאסט. לא, אם זה כן, אם יש חיבור. אני בעד... לא, לא נכון, לא. סליחה, התזה שלך, לפי מה שאני יודעת, אומרת שצריך לבדוק על הפגישה לא, הראשונה לא, אם יש כך. חיבור מיני. לא, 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 לא. לא. לדע... אם אני נמשכת, תראי, אם אני לא נמשכת, אין מה לדבר בכלל. אוקיי, אם אני לא נמשכת. לא, זה ברור. אוקיי. ברור. אם אני נמשכת, אני... מה זה על... אז זה לא שחוק שאני באה ואומרת, אוקיי, עכשיו אני הולכת לשכב בפגישה הראשונה. אני פשוט... אם יבוא לי, אני לא אעצור את עצמי. אם יבוא לי, אני לא אעצור את עצמי. ומה עם התחושה הזאת שאם באמת בא לי, ואם אני רוצה אותו למשהו מעבר לסף... אז אני חושבת שזה לא קשור. אין קשר. באמת? זה שאני, שאנחנו נשכב בפגישה הראשונה, ואגב, ככה יודעים באמת אם יש חיבור או לא, ככה אני יודעת מה הסחורה על ההתחלה, אני לא מושכת חודש. אז מה, את פוחדת לבזבז כמה דייטים ולגלות את זה בדייט השלישי? אני מעדיפה לדעת את זה על ההתחלה, מעבר לזה שמאוד קשה לי לשמור על עצמי. זאת אומרת, אם אני נמשכת למישהו, מאוד קשה לי ללכת בניגוד. אני רוצה משהו מסוים, וקשה לי להתנהל אחרת. מה זאת אומרת, את רוצה? אוקיי, נניח, את רוצה. אני פשוט מנסה להבין, לו אני גבר, עכשיו, אני מניחה שיש גברים שיגידו, אני לא בטוחה שאני מאמינה להם, כי האמון שלי במין הגברי הוא מתחת לאפס, אבל יגידו, תקשיבי, לי זה לא משנה אם אני נכנס עם אישה למיטה בדייט הראשון. נכון. אם זה זה, נכון? אז זה לא מה שיפה. נכון, אני לא קונה את זה. לא קונה את זה. אני יכולה להגיד לך ש... היו מקרים שבאמת יצא שבדייט הראשון היה מה שהיה, וכן, והם לדוגמה רצו משהו, אני לא רציתי, והיו מקרים שגם כן, אחרי הפעם הראשונה זה נגמר, נפרדנו כידידים כמו שאומרים, כן, דיברנו פה ושם, אבל זהו, או שזה נניח הלך רק לכיוון של קשר מיני וכאלו. אז אולי לא באמת בא לך קשר, אלא יותר בא לך סטוץ ולילה, שזה לא, סבבה לא, אני, לגמרי. תראי, בכנות, אוקיי? כל הקשרים שלי הרציניים, ולא היו לי הרבה, נכון, התחילו דרך, גם הגרוש שלי אגב, זה התחיל כקשר מיני בלבד. ככה זה מתחיל אצלי, וככה כנראה, ככה זה נוח לי, לא יודעת, ככה נוח לי, ככה מתאים לי. אצלי זה מתחיל אחרת לגמרי, אצלי זה מתחיל בצורה ממש הפוכה. אני צריכה שהם יהיו ידידים שלי. זה קטע. כן. אבל את נמשכת אליהם? תשמעי, כולם, וממש כולם היו ככה. עכשיו, אני לא אתחסד, הייתה לי תקופה של סטוצים פרועה מאוד. אבל אני מראש ידעתי שזה רק סטוץ, שזה לעולם לא יהיה כלום מעבר לזה. הם אפילו לא היו צריכים אז למצוא חן בעיניי, כמו שלדוגמה אצלך. אוקיי. זה בתקופת הסטוצים. אבל בתקופה של קשרים רציניים, זה תמיד מתחיל מחברות שבכלל לא מכוונת למטרות רומנטיות, והחברות הזאת הופכת להיות מין אינטימיות כזאת גדולה, שכאילו, שבסוף זה קורה. ואני לא יודעת אם המילה נמשכת אליהם, אני אוהבת אותם. הם טובים לי. עכשיו, יש כאלה שאני נמשכת אליהם יותר, יש כאלה שאולי תחושת הביטחון שהם נותנים לי. פרפרים בבטן. היו? פרפרים בבטן, כל היום ככה לשחזר, ובמה שהיה ביניכם, ובמגע, וככה להרגיש את זה בבטן. לא, כבר המון שנים. תקשיבי, אני חולה על זה. המון שנים. זה בעיה. אני פוחדת מזה. באמת? כן. לא, אז אני חולה על זה. זה מה שאותי זה עושה חולה. זה ההבדל בינינו. גם אני בסוף נהיית חולה תמיד. לא, אבל אתה יודע, תלוי בסיטואציה. אבל כן, זה מה שאני חייבת להימשך בטירוף. אני חייבת משיכה מטורפת, אני חייבת, אני ברמה שאני כאילו, גם כל היום חושבת עליו, וכל היום אני בודקת אותו, אני נהיית תפוקה. את יודעת, אני נהיית מפגרת. ולוקח לי זמן עד שאני מתעשתת, אבל כן. מה שיפה אצלך זה שה... האובייקט הבא משכיח במיידית. נכון. את זה שעד שבוע... תודה לאלוהי אובייקט. נתרץ עליו.
זה קטע, לא, אני כאילו, אני הבנתי משהו, תראי, אני פרודה לא, אני פרודה יחסית, מה זה, כמעט שנה וחצי, עוד לא שנה וחצי. זה לא הרבה זמן. זה לא הרבה זמן, בשנה וחצי הזו עברתי לא מעט, וכן, אני הופתעתי, כי אני הייתי מאוד מתחסדת לפני, וזו התחסדות כי פשוט לא היה לי ניסיון, ופרקתי עול, ואמרתי לך, זו הייתה שנה של לונה פארק, וכן, תודה לאלוהי האובייקט, תודה ל... אני חושבת שטוב שעשית את השנה וחצי הזאת, באמת. אני מדברת בתור אחת שהיו לה שנים כאלה, וכבר נצטה אותם, מה שנקרא עד תום. אבל בכל זאת, אם אני ככה לרגע אחזור לאינטרנט, מה שהפתיע אותי בטינדר, זה שלצערי, הרב אני אומרת, הרב עד מאוד, בנפנופיי באצבע, ראיתי שם פרצופים מוכרים. נכון. ונזכרתי מאיפה אני מכירה אותם. נזכרתי שראיתי אותם לפני 10 שנים, כשאני הייתי באתרי היכרויות. זה עצוב, זה נכון. זה אותו, זה אותם אנשים, ואותו בחורצ'יק. אולי גם מישהו זכר אותי ואמר לעצמו, היי, גם אני ראיתי את זה. הם לא הזכרו, הם לא, הם לא. אצלהם עברו הרבה, הם לא הזכרו. ואותו בחורצ'יק, שהוא גם בטינדר, הוא גם בעוד לפחות איזה 4-5 אפליקציות, היא בטוחה בזה. אז כן. את דווקא יותר מוצאת אותם דרך הפייסבוק. כן. אני חולה על הפייסבוק. לא, אתם מבינים פה, אני פשוט פה על תקן התלמידה. התלמידה, רואי, נעשה לי חם, רואי, נעשה לי פשוט חם. אתה יכול פשוט להגביר את המזגן, השיחה פה מחממת אותי, את חלצי לגמרי. לא, אני לא אפשוט את זה, לא עכשיו, רואי. אז איפה היינו? הפייסבוק. כן. תראי, אני, בעיניי, כל האפליקציות הכרויות הן ממש, איך אומרים, משניות לעומת הפייסבוק. הפייסבוק זה עולם ומלואו. למה אני לא הכרתי בחיים שלי אף אחד לא פנה אליי? אני רואה את ההמונים שפונים אליי. את בקושי פעילה. אני מעלה סלפי. כל סלפי זה זימון זיון. אוקיי? בוא נדבר על הסלפי. אוקיי. סלפי או שכאילו מצלמים אותי בכאילו? כן, אבל בוא נדבר על סוג הסלפי. להעלות סלפים שהם... מאוד סקסואלים. אני מעלה סלפי שהם מאוד סקסואלים. מאוד. את חושבת? לגמרי. אוי ובוי, אבא שלי, חבר שלי בפייסבוק, זה לא טוב. אוי, נו, באמת, להעלות את התחת האדיר שלך. אתם לא נמצאים, אתם לא רואים את התחת של מיכל, אבל זה פה, זה... אני כל כך מקווה שהוא לא מקשיב, אוי ובוי. אוקיי, אבל זה סלפים סקסואלים, שאני מרגישה שאני במעמדי... סליחה, זה נשמע נורא רע, במעמדי. כן, את מגזימה, את מגזימה, תפסיקי. לא, אבל אני מרגישה שאני לא יכולה לעלות סלפים כאלה, שזה פוגע בפרסטיג' שלי. מספיק שהעליתי את התקופה שהעליתי סטטוסים ושירים, והיו כאלה שחשבו שאני עושה לעצמי נזק, כי הם יותר מדי מבאסים. אז תקשיבי, קודם כל, משהו שקרה לי במהלך הזמן הזה, זה קודם כל שכולם על הזין שלי. שתיים, בתור אחת, ששנאה ותיאבה את הגוף שלה, ברמה מטורפת, והכביעה והסתירה כמעט רוב חיה, אוקיי? היום אני חולה על הגוף שלי, עם כל מה שיש לו, עם כל המשקל העודף, אוקיי? זה לא משקל העודף, אחותי. לא משנה, את יודעת, יש ויש. המשקל מתפזר באזורים הנכונים. יש ויש, יש ויש. יש כאלו שאוהבים את זה, יש כאלו שלא, אבל בתור אחת שבאמת לא קיבלה את עצמה, אז היום כן, אני אוהבת את עצמי, ואני גאה, ושוב, זה לא שאני כל שני וחמישים על התמונה של התחת שלי, אחת לאיזה כאילו קורה, וגם לא ממש התחת, זה כאילו מרומז כזה. אבל כן, אני מאוד פעילה, אני כותבת בחופשיות מה עובר עליי, אם חר עלי אני כותבת שחר עלי, אם שמח לי אני כותבת ששמח לי, אם אני כועסת אז אני כותבת שאני כועסת, אם אני חרמנית אני מעלה סלפי כדי לזמן את המפגרים שיבואו. והם באים. הם באים, אבל הרוב דושים, שלא תחשבי שיוצא לי מלא מזה, כי הרוב גול. תני לי יחס, כאילו, על כל כמה... בואי נאמר ככה, אם אני שנה וכמעט וחצי פעילה בפייסוש, אוקיי? אז נניח, אם משהו טוב יצא בפייסבוק, חכי, אני אספור, חכי שנייה רגע. אז עונה באמת סופרת לי עכשיו. לא, לא ביקשתי פה שתעשי פה איזשהו מבחן מתמטי. בואי נאמר שמהפייסבוק יצאו 3 או 4 באמת כאילו איכותיים. איכותיים. כן. אוקיי. אוקיי? הרוב כאילו קקה, קקה בלבן, פונים, לא מתייחסים, חוסמים, את יודעת. הרוב זה דוש, הרוב זה... אין לי בעיה פשוט להתמודד עם שטויות, את מבינה? אני מבינה שיש כאלו שלוקחות את זה מאוד קשה, שכותבים להן ומציקים להן, ואז הן עושות גם שיימינג, וזה לי על הזין שלי. זה לא מזיז לי. כאילו, זה גם לא מחמיא לי, כי אני יודעת שאותו אחד שפונה אליי בקטע של, היי, פיפייה וזה, איזה מדהימה, אני יודעת שהוא פונה לעוד 50, זה לא מעצבן אותך? זה מעניין לי את
פותחת, הוא עושה לי לייק, הוא עוד לייק נחשף, עוד לא יודע, זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי, אני כאילו מעבירה את זה, אני לא לוקחת את זה קשה, זה הכל בכלילות. כמו השנה הזו, כליל. אז אני רוצה להמשיך לדבר על הכלילות הזאת, אבל בינתיים קצת מוזיקה. Thank you.
מתמוצצת יפה שלי. לא, כי אם לא אמרנו לכם, אז מיכל אחראית על העריכה המוזיקלית של התוכנית הערב, ומן הסתם של התוכניות הבאות. וכמסורת הדייטים, שמה לנו גם מה שנקרא להכניס אותי ישר למיטה. נכון. תודה. על הפעם הראשונה, מה שנקרא. נכון, כמו שנכון. תודה. אז איפה היינו? היינו בזה שגברים... בפייסבוק. כן, שהם גם אותם גברים באתרי עקרויות, שראינו אותם לפני כמה שנים. לא, אבל את אמרת גם משהו על הקטע הזה, שבוא ננסה לעשות איזשהו פרופיל ככה של ה... קטגוריות של הגברים. את אומרת, את אמרת שמקודם, לך לא מפריע שאותו גבר פונה אלייך וכותב לך היי יפהפייה או משהו כזה. אני כאילו זה לא מעניין אותי. ופונה גם במקביל לאותם... זה לא, זה לא, זה ככה. זה לא באמת מחמיא לי. אז זה בעיה. זה, כאילו, זה זו אז בעיה. אז מבינה מה את אומרת לי פה על הגברים? את אומרת לי פה משהו מאוד מאוד אבל רבור. אבל נדיר, נדיר שהם באמת, נדיר שמישהו פונה אליי והוא גם מוצא חן בעיניי. מה זה נדיר? אני רבק, אני בשנה וחצי הזאת, אני פגשתי מספיק תיזהרי. לא, זאת אומרת, לא את, מישהי אחרת שפגשה אנשים בדרך הפייסבוק. תראי, הכל יחסי, אוקיי? אמרתי לך, אם יצאו נניח 3-4-5 נניח, אוקיי? גברים איכותיים שבאמת הרגשתי שאני נמשכת ובאמת היה פה איזה משהו וזה, אז הרוב זה גועל, הרוב זה גועל. הרוב זה פיכס וזה לא מזיז לי וזה לא מחמיא לי והכל טוב. איך הם פונים? יש כל מיני סוגים. מה שאני אומר באמת לזכותם, שהם באמת פונים בצורה מכובדת. הם לא כזה, את יודעת... לא, אבל השאלה אם זה פנייה בנוסח. היי, מה נשמע? יש גם כאלו, ויש גם כאלו איזה מדהימה. היי, מה נשמע? או היי, מה קורה? או היי. אלה הדושים ברמה הכי נמוכה, שאני פשוט לא מצליחה להבין מה הם חושבים שהם ישיגו בפנייה מהסוג הזה. זה turn off? ממש. במובן הכי... הם לא מודעים לזה. הם לא מודעים לזה. או שהם פשוט באמת עושים איזשהו הפצת... לא, זה כאילו כן, ממש. כן, קבוצה ככה, קבוצת הפצה כזו. כן, זה ממש ככה. ויש כאלו שהם באמת כותבים מאוד יפה ומרגשים אותך, ואז את באמת אומרת להם תודה רבה, כזה באלגנטיות. תודה גם לך וכל מיני שטויות כאלו. אבל לא, הרוב לא עושים לי את זה בפייסבוק. אגב, את יודעת שכשפתחתי את הטינדר, ביום שהייתי שם, הרי אמרתי לך שהייתי... יום, ואז סגרתי את זה. לפחות חשבתי. אגב, גם אני ככה, את יודעת, אני כל פעם סוגרת, פותחת, תרתמת, מה? סתם. אבל זה מה שקורה עם הטינדר. זאת אומרת, יש לי שבוע כזה אחד בחודש, אני פותחת אותו, שאני כאילו ממש... בדיוק, בדרך כלל זה גם מאוד קשור להורמונליות, ואז אני סוגרת אותו. גם לא תמיד, אגב, יוצא מזה משהו, כן? אבל אני לא פותחתי אותו בקטע של חרמנות. גם אני לא, תביני, כל מה שאני עושה בחיים שלי זה כדי למצוא אהבה. באמת. אפילו שזה נראה אחרת, אבל כל מה שמניע אותי בסופו של דבר, זה למצוא את אהבת חיי. באמת. זה מה שאני אוהבת אצלך. את יודעת שזה משהו שמקסים אותי. נשמה קטנה מוצצת. מקסים אותי זונה שלי, כי בעצם כאילו, היית בניסויים שלא צלחו, את במהלך שנה וחצי ככה נהנית לך וזה, ועדיין את אומרת, אני יודעת שהגבר שלי נמצא איפשהו. נכון. בשעה שאני... ואגב, אני יודעת ששלך גם נמצא איפשהו. אני ממש לא רואה אותו. תקשיבי, הוא נמצא והוא יגיע. אין לי ספק. אני כל כך לא מחפשת אותו. נראה לי שאפילו קיומו יפר את הנוחות של חיי. יפר אותה. לא, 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 לא. זה יבוא, אין לי ספק. ואני מוכרחה להגיד שפנו אליי כמה בטינדר, וכתבו לי מאוד יפה. נו, ומה? ומה קרה? לא יכולתי. כי למה? כי הם לא היו ויזואלית הטעם שלך? לא, אפילו לא זה. אז מה? אפילו לא זה. את יודעת שהוויזואליות אצלי מקום די אחרון. אז מה? אז מה בעצם? פשוט שאלתי את עצמי למה. למה ללכת לפגישה? מה יצא לי מזה? הרי אני לא באמת שם. אני כל כך מוטרדת, עולמי כל כך לא שלב בתחומים אחרים, פרנסה, זה, ש... כאילו, למי הזמן להכניס אבל ממו שלי, תקשיבי, זה לא קשור. הנה, גם עולמי לא שלב, מי כמוך יודעת. וכן, אני הכי פתוחה לזה, אני הכי רוצה, אבל זה... את יודעת מה, לך לפחות יש יומיים בשבוע? נכון. שיש לך, וכל סוף שבוע שני, נכון. שיש לך מקום לאהבה. נכון. לי אפילו את זה אין. נכון, את צודקת, אבל את יודעת מה יהיה... אין לי ספק שמחכה שם הגבר ש... כשיהיה לי תקדע, אני כל פעם חושבת על זה. אגב, יכול להיות שבאמת זה יקרה כשה... אבל אז אני אומרת, מי ירצה אותי? לא, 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 לא. אני אהיה אישה מבוגרת... לא, מתוקה. מבוגרת
מקומטת לא, ומכועלת. לא, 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 יפה שלי. את מוצצת מהממת שלי, זונזונת, את תופעת טבע. את הורסת. את, לא, צימי זה, צימי זה. די, די, די. צימי זה, תפסיקי. את מהממת. ובאמת, יכול להיות אולי באמת שזה יקרה רק כאשר יהיה לי באמת יותר תגדל. יכול להיות שזה באמת, את יודעת, את לבד איתה. את יודעת, אם כבר אנחנו מדברים ככה על הצלחות ואכזבות בעולם הדייטינג, לפני כמה שנים הייתה לי הצלחה. ספרי. וזה מביא אותי למקום של מי הם האנשים שאני פונה אליהם. ושמתי לב שהנטייה שלי זה, אם אני כבר פונה, זה לפנות לאנשים עם שיער אפור. כל אחד עם הפטיש שלו. את יודעת שאני גם התחלתי להסתכל בקטע שלך, ולהגיד, הנה, זה אלונה תואב, זה אלונה. כל מי שאני רואה עם שיער אפור, אז למה את לא שולחת לי? אני רוצה לצלם, אני לא מספיקה, עד שהסימון נופל, אבל כן, זה קורה לי. מה זה לא מספיקה? זה בפייסבוק? לא, מה פתאום בפייסבוק? אני מדברת ברחוב, שאני רואה כאלו שחולפים על פניי. ברחוב? את בסדר? בגלל זה אין לי מה לעשות עם זה. אבל אני, תביני, אני חושבת עלייך. זה מה שאני באה להגיד. אני מודה לך, אני מודה לך. אני חושבת אלייך. אני מודה לך. אז בקיצור, כתבתי לפני כמה שנים לאיזה יצור ככה עם שיער אפור, יצור מקסים, שנפגשנו, והוא בא לדייט, אני לא האמנתי שאני נפגשת עם יצור כזה. מה זאת אומרת? קרוקס כתומות, שרואל. בול הטעם שלך. בול הטעם שלך, בול, בול. אבל היה לו שיער אפור, וזקן אפור. שזה שני הפטישים הגדולים שלי. נכון. ופתאום נהיינו זוג. נכון. וידעתי כבר אחרי הפעם הראשונה שאני אהיה זוג. ידעתי את זה. איך ידעת? וזה מצחיק, אפרופו מה שדיברנו על פגישה ראשונה, הוא רוצה לתת לי יד בסוף הפגישה, ככה ללכת ברחוב, לתת לי יד. ואני אמרתי לו שאני לא מסוגלת לתת יד. כי יד בעיניי זה יותר אינטימי מזיון. והוא אמר לי שאז הוא התאהב בי. זה קטע. שממש, אומרת, התאהבתי בך בפגישה הראשונה, כי הדבר הקטן הזה, זה נראה לך נורא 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 אינטימי. אז זהו, אז לפעמים אני לא יודעת מה יותר קל. סקס או אינטימיות? אני חושבת שמה שמרגיש לנו נוח באותו רגע. באמת, מה שמרגיש לנו נוח באותו רגע, ואני, לדוגמה, לא חשבתי שאני אוכל באמת ליהנות מסקס ללא אינטימיות. ואני לא חשבתי שאני אוכל, הנה, וואלה, זה קורה לי, וזה בסדר, והשד לא כזה נורא, והייתי ממש, הייתה לי סטיגמה מאוד מטופשת, וזה שטויות, וגם אני היום יכולה לפנות לגברים, זה לא קורה הרבה. לא? את לא... זה בקושי קורה, וכל פעם שאני פונה זה כאילו, היי, אני לא נוהגת לפנות. את חושבת, תסתמי מיד. לא, התוכנית הזו הולכת להרוס לי כל דייט אפשרי. אבל לא אכפת לי. בקיצור, אז כאילו אני פונה, היי, אני לא נוהגת לפנות. אבל באמת זה לא קרה הרבה. זה בקושי קרה, אז כאילו אני מרשה לעצמי. אני באמת לא פונה. אם אני פונה למישהו, זה כאילו וואו. כאילו הוא באמת עשה לי את זה. אז אם אני אפנה למישהו... אז כאילו, כי באמת עשיתי לי את זה. הבנתי. טוב, יאללה, נצא למוזיקה. יאללה.
חזרנו. מה איתך? אני בסדר, אני רואה שאני מחזיקה מעמד. או, זה בסדר. כן, כן, אני עדיין מתרגשת, אבל אני מתחילה להירגע. אני מתחילה להשתחרר. ותודה לאלוהי הבירה שנמצאת בצד השני, ואת לוגמת ממנה בהנאה. באמת, תודה לאלוהי הבירה. כן. יש לך איזה מסר, קודם כל בוא נצא קצת מעולם הגברים, אוקיי, ואני רוצה לדבר קצת על עולם הזזת התחת שלך. נכון, שמתקיים השבוע ביום רביעי. יום רביעי בצהלה, בשעה 7:30, שיעור ריקוד לנשים בלבד. השיעור מתחיל 7:30. זה לא צריך ניסיון, זה שיעור ריקוד לנשים. עוד פעם, לא צריך ניסיון, זה פשוט שיעור לבוא ולרקוד בכיף. זה שיעור להעצמת הנשיות, לא כאילו בקטע פלצני, כאילו באמת אנחנו מזיזות את האיברים המיוחדים שלנו. זה שיעור סקסי, וכל מי שרוצה ומעוניינת, אז שתיצור איתי קשר בפייסבוק בפרטי, ויום רביעי הקרוב, קבוצה חדשה בצהלה, יאללה, קדימה, בואו. תנענעו את השייקית בייבי, כמו שאומרים. אוקיי, ולכל הגברים ששמעו את זה כרגע, זאת הזדמנות עבורכם לראות את מיכל בפעולה. לא, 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 חס וחלילה, מה פתאום? הבנתי. שלא יגיעו, שלא כלום, תודה רבה. אבל רק לנשים בלבד, אז קדימה, בואו אליי. אוקיי, ותגידי, אני ככה מנסה להבין עד כמה חיצוניות זה דבר חשוב, במיוחד באתרי היכרויות. תראי, זה מאוד חשוב. אוקיי? באתר היכרויות, סליחה, זה קודם כל. אוקיי? אני מודה, אני אפילו לא קוראת. אני רק קוראת עם הוא רווק, אני קוראת... ואז פוסלת אותו?
כן, אם הוא רווק אני פוסלת אותה. אבל אני אפילו לא קוראת מה הוא כותב. הוא יכול להניח לכתוב מהמם, למרות שכתיבה זו החולשה שלי, אבל אני אפילו לא טורחת לקרוא. זה קודם כל תמונה, תמונות יותר נכון, תמונה אחת לא, ממש לא, אלא כמה תמונות. למה זה חשוב? כי תמונה אחת זה לא משקף כלום מניסיון. קודם כל אני חוקרת, אני פסיכית, את מכירה אותי. אני יכולה לראות מישהו בטינדר, ואז אני אחפש אותו בפייסוש. ובכן, הנה נחשפו פה כל הכלים של מרגלת האטום, מיכל אסתר. אני הייתי צריכה להיות בשבק. איש טינדר מאוס שכמוך. הטינדר קטן עליי, אני הייתי צריכה להיות בשבק. ואז אני פשוט הולכת, מסתכלת על, מאתרת אותו בפייסוש, מסתכלת על כל התמונות שלו, כי רוב המקרים, התמונות בטינדר, אני כאילו מתלהבת, כולי, יו יו, אני לא מאמינה, הולכת לפייסבוק, מסתכלת ואני אומרת, אוי אלוהים, לשמור תודה לאל שלא פניתי אליו. כן, אבל א', אני מוכרחה, באמת מסתכלת על השנה הזאת שלך, כולם היו חתיכים מדהימים. נכון. ממש הורסים. אבל תדעי שהיו גם חתיכים מדהימים שלא עשו לי את זה בשיט. כאילו, אוקיי, זה נכון שהתמונות הכל טוב ויפה וחתיכים, אחר כך אני חייבת לדבר איתם בטלפון, למרות שלא עם כולם דיברתי בטלפון, את יודעת, יש התכתבות לראות אם יש כימיה, קריזמה, סקסיות, בלה בלה בלה, כל הבולשיט הזה. נפגשים, והיו מקרים שכן, שוואלה, לא עשה לי את זה, לא הייתה כימיה. וכאילו, כמו שבאתי, הייתי כזה חצי שעה מנומסת וזה וזה, והלכתי. והיו מקרים שכן, שזה היה פצצות, לא הרבה. מעניין, את יודעת, אני חושבת שלמעט מישהו אחד בעברי, בחיים לא הייתי עם מישהו חתיך. שתדעי, שגם אני, חוץ מאז הפרידה. שתדעי, כאילו אני יכולה להגיד לך שאפילו הייתי ממש, נניח לפני הנישואים טוב, הייתי ממש ילדונת, אז העניין של המראה החיצוני ממש לא עשה לי את זה, זה לא הזיז לי, והייתי באמת הולכת כל האומנים המתוסכלים הזה, את יודעת, הפצועי נפש, והיום אני באמת מה שמאוד מושך אותי, זה גם הקטע של החיצוניות, אני מדברת שוב, בהתבסס על אתר עיקרויות, אוקיי? כן, כן, אנחנו מדברים, אגב, את חושבת שתמצאי בסוף אהבת חייך דרך אתר עיקרויות? לא, לא. למה אתה נותנתי להשלים משפט מוצאתי? אני לא, כי לא, כי לא. כי כוש של הרבק, זה מה שקורה. כי אני מבזבז את הפאקינג זמן שלי. אני רוצה שהוא יבוא לי ברחוב, אני רוצה שהוא יבוא לי במקולת שאני הכי ג'יפה, שאני באה לא מאופרת. במקולת של סמי? במקולת של סמי, שהוא יבוא לי שאני הכי ג'יפה, מגיעי להג'יפה, והוא יגיד לי, יוק, את הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי, וככה הוא ירצה אותי. לא שאני משקיעה כמו איזה זונה ובאה אליו. אני רוצה שהוא ירצה אותי ככה, מגעי לגועל, נפש. הבנתי. ככה אני רוצה. את יודעת שאני יוצאת לשכונה, לטיולים עם הכלב. את ראיתי איך את יוצאת יפה שלי. את ראיתי איך אני יוצאת, כמו גועל. כמו גועל. אנו, אז אם הוא ירצה אותנו בגועל. חברות שלי כל הזמן אומרות לי, את לא יכולה להסתובב כך בעולם. אם אביר חלומותייך יבוא, את לא יכולה להסתובב ככה. תראי. אני רוצה שנעשה גם את השאלון, כי אנחנו תכף... אז יאללה, בוא נתקדם לשאלון. קודם כל, את יפה מהממת בכל מצב. אוקיי? די, נו, את משוחדת. לא, את כוסי טל, תרגי, את כוסי טל. אוקיי, בואי נעשה את השאלון, אני לא משוחדת. אם אתם רוצים להקשיב למיכל, אז רק שתדעו שהיא באמת צודקת, ואם אתם מעוניינים להכיר אותי... טוב, יאללה, שאלון. קדימה. אוקיי. הוא מציע בדייט ראשון ללכת אליו הביתה. תלכי. אם אני ממש נמשכת אליו, אז בוודאי שכן. אז כן, זאת הייתה תשובתה של מיכל, תשובתה של אלונה. לא. קודם כל, הוא לא יציע, אני ארמוז לכל הדייט שאני רק תציע כבר. יאללה, קדימה, נו, כאילו. לא, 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 ממש. דייט ראשון, פנק אותי. לא, לא, חמודה. אני אגיד לך משהו, אוקיי? זה מה שכולם טועים. חיזור ופינוק צריכים להיות במשך כל חיינו. לא רק בדייט הראשון ולא רק בחיזור הראשון. בגלל זה אני לא... כולם אומרים, לא, תני לי לחזר אחרייך. לא, הוא אמור לחזר אחרי לכל החיים. אבל זה לא סותר את זה שאני רוצה לעשות את זה מההתחלה. מה התשובתך, יפה קטנה? כמו שאמרתי, אני לא הולכת. ואם את המשכת אליו בטירוף... הלוואי שזה כבר יקרה לי. את יודעת מה? אוח, שיקרה כבר. הלוואי שזה כבר יקרה לי שאני ארגיש כזאת רטובה, שאני אגיד לו, מותק! שזה יקרה כבר קיבינימט! אוקיי. אוקיי. כמו שאמרנו, יש ניצוצות, משיכה וזה וזה וזה. את זורמת איתו למיטה? ברור שכן. טוב, סימן שאלה. אני גם מתאהב בו אם זה יהיה זיון טוב, את יודעת. אני מתאהבת. כן, אני מבינה אותך. אני מבינה אותך. במי שמזיין אותי טוב, אני מתאהבת בו. אני מבינה אותך. אני מפגרת. הוא בא לנשק אותך בסוף הדייט, ואת לא בקטע שלו. אוי, אלוהים, לשמור, זה נורא. זה נורא. זו בעיה. כי מי... קצת, הרבה פעמים לא נעים לי. אני
אני לא מסוגלת, אני לא מסוגלת, אני לא מסוגלת, וכל הדייט אני אשדר, אל תיגע בי, לא ברקטע שאני אהיה פריג'דית או משהו, אלא אני אהיה כמו אחותו. אחותו, ידידה טובה, כאילו שהוא לא הרגיש ממני שום אנרגיה מינית, אוקיי? ואז כאילו מגיעים, הוא נניח מחזיר אותי, הוא לא משנה, נפרדים, ואז טוב, יאללה, חיבוק, נשיקה בלחי, היה כיף, דבר איתי, ביי, וזהו. שלום על ישראל. ואת שומעת ממנו אחרי התנהגות? היו מקרים ששמעתי, ואני, בגלל שאני אגלגל, אני מאמינה, את יודעת, בקרמה וכל מיני חרק כזה, אז אני אומרת את האמת שזה לא זה ולא מתאים וכו' וכו'. תשמעי, זה עוד נקודה שאני מעריצה אצלך. אני מאוד מאוד קשה, בגלל שנורא קשה לי לפגוע. נורא קשה לי. אני ממש מתייסרת אם אני צריכה להגיד למישהו לא. אני מבינה אותך לגמרי. אני מאוד מבינה אותך. אגב, יש מקרים שבאמת הם מספיק אינטליגנטים רגשית להרגיש את זה, והם באמת לא חוזרים. ויש מקרים שהם כן מתקשרים, ואני כן שוברת את הראש, ואז אני פשוט כל כך לא נעים. זה כאילו מעיק עליי, זו ממש מועקה. ואז אני מעדיפה באמת, אני חושבת, אם היו עושים לי את זה, ואם הייתי רוצה, ותתתה, וזה לא שלא קרה, ברור שגם היו כאלו שלא רצו אותי. אז כן, אני מעדיפה את הכנות תמיד, גם אם היא כואבת. אז בעצם מה אנחנו מסכמות ככה, אם אנחנו חושבות על ה... את יודעת, נשארו לנו עוד 4 דקות. ואם אנחנו ככה מנסות לעשות איזשהו סיכומון על מסקנתנו בעד דייטים מהעולם הווירטואלי. שזה חרה, שזה זבל. באמת אני אומרת. עכשיו, יש כן, אני מכירה כאלו שזוגות שיצאו משם. אני מכירה זוגות שהתחתנו משם. נכון. אני חושבת שרובנו מקולקלים. הרוב שהם מקולקלים. הם עוברים מהרפתקה להרפתקה. אבל בעצם את גם שמה את עצמך במקום הזה. אני לא, כי אני יודעת שברגע שאני... גם את עוברת מהרפתקה להרפתקה. כי אני לא התאהבתי, ואו שנפלתי או שהתאהבתי במישהו שהוא לא בשל לזה, אבל ברגע שזה יקרה, שהאהבה תבוא אליי, אני אשמור עליה, באמת, בחיי אני אשמור עליה. אני אשמור עליה. אהבה זה הדבר הכי מהמם שיש. זוגיות זה הדבר הכי מדהים שיש. כן, את חושבת? אוי, תקשיבי, זה הדבר הכי יפה שיש בעולם. באמת. אני... את יודעת, אמרת לי מקודם ככה, כשהמיקרופונים היו סגורים, על ההיסטור, עם איזה רושם אני יוצאת מכאן. על ההיסטור, באמת. אף אחד לא יציע לי דייט. ואני דווקא, אני חושבת שאף אחד לא יציע לי דייט מהסיבה הפשוטה שאני פשוט... אני לא יודעת אם אני מאמינה באהבה. את כן מאמינה? לא, מיכל. עובדה שאת כן רוצה ואת משתוקקת ואת כן מחפשת לפעמים. לא, לפעמים, את יודעת למה? לפעמים מתוך איזשהו אקט של בוא נזיז את הגבייה הזאת. אבל לפעמים אני... שוגעת. כן, במובן הזה. הרי את מחוזרת ברמות מטורפות. אבל זה לא קשור, זה לא קשור. לא, אבל זה לא קשור. אני לא מדברת על לרצות זיון ולהשיג זיון. ברור. זאת בעיה מאוד קטנה. אני מדברת על מערכת יחסים, אוקיי? ואני תוהה אם העולם הווירטואלי יביא אותה, אני תוהה אם העולם האמיתי יביא אותה. אני מודה שאני קצת סקפטית. ואני לא, אבל זה לא סקפטיות של עצב. אני יודעת, אני יודעת. זה לא שאני עצובה בגלל זה. אני יודעת. כאילו אני אומרת, אוקיי, maybe it's meant to be. אז אני לא מסכימה איתך, ואני ממש בטוחה שכאשר ביתך המופלא והנפלא תגדל, אז את תתפני לזה. אני פשוט כל כולך היום באמת בתוך הקישקע של הצרות והישרדות והבת המופלא שלך, שבאמת את לא מכילה, אין לך כוח להכיל עוד משהו. או שבאמת יבוא גבר שבגברים עם כל הביטחון, שיכיל אותך כמו שאת. בדיוק, שיבוא כבר איזה גבר כזה. בדיוק, שיבוא כבר איזה גבר כזה, שיקח אותי, שיסחוף אותי מהרגליים. נכון, והוא יקבל אותנו כמו שאנחנו, וזה יקרה. אין לי ספק שזה יקרה. ובאמת, עד שזה יקרה. אז אנחנו נגיד שלום בינתיים. אנחנו נגיד שלום. ונתראה יום שני בשעה 9. ויום רביעי נשים יקרות באו לרקוד איתי. תקשיבו, יהיה כיף בטירוף. ובעיקר שיהיה לכם שבוע נפלא, ותעשו טוב לעצמכם ולעצמכם. נכון. אוהבת אותך. גם אני מתה עלייך, יפה שלי, מוצצת קטנה זונזונת שלי. ביי, שרמוטה. ביי, יפה שלי, ביי. I love you more than I can tell. I don't think I can live without you. And I know that I never will. Oh, my baby, baby, I want you so it scares me to death. I can't say any more than I love you.
Everything else is a waste of breath.
want you. You've had your fun. You don't get well no more. I want you. No one who wants you could want you more. Once again, till I'm still here.